שלום, אני סולימן חוסיין מבועינה. יש לנו חברה ליבוא ושיווק ממתקים. אנחנו בעסקי מסחר ויבוא 28 שנים, ואנחנו מייבאים בעיקר מספרד, גם מאיטליה, מפולין, מקולומביה, מברזיל ומעוד כמה מדינות. אנחנו מייבאים ופלים, מצופים שוקולד, אנחנו מייבאים שוקולדים, ביסקוויטים, סוכריות, סוכריות על מקל, כל מה שנקרא ממתקים. יש לנו סוכני מכירות שיוצאים לשטח עם קטלוגים ועושים הזמנות ללקוחות, ואנחנו מביאים את ההזמנה ללקוח. כל המוצרים שאנחנו מייבאים, אנחנו מייבאים אותם בצורה בלעדית. ויש כאלה שכבר כמעט 25 שנה שאנחנו מייבאים אותם, ואנחנו בלעדיים למוצרים האלה. מייבאים בתדירות כזו שאנחנו כל שבוע אנחנו מקבלים סחורה טריה. אפשר להגיד מפס הייצור לייצוא. לאחרונה קיבלנו כשרות למוצרים, לחלק גדול מהמוצרים, ואנחנו מפיצים את זה במגזר היהודי. אנחנו נותנים שירות טוב, מספקים את ההזמנות בזמן. הלקוחות מאוד מאוד מרוצים. מוזמנים להתקשר, ואנחנו נשלח לכם סוכן מכירות עד לחנות שלכם, ונשמח מאוד שתהיו בין לקוחותינו.